ראה יומית עם הרב יצחק פנגר. שלום לכולם, אנחנו פה יום ראשון, בעזרת השם נותנים לכם תוכנית שאומנם הקלטנו מראש, אני כבר אומר מראש, כי אני בשעות האלה נמצא בארצות הברית. אולי בטיסה, לא אני לא יודע איפה נמצא, לא משנה. בקיצור, הנקודה העיקרית, אנחנו פה, התכנסנו פה היום, להתחזק, שבוע חדש, פותחים את העולם, פותחים את השבוע ופותחים את היום, ללמוד מהאנשים המאושרים, מהאנשים המאושרים, ואנחנו נלמד מהם כמה דברים. נראה איך מתמודדים עם סבל, יקיריי, כי גם לאנשים המאושרים, אלה שאתה רואה אותם מחייכים, אלה שאתה רואה אותם מסופקים בדברים שלהם, הם מתמודדים, ומתמודדים עם דברים שאתה לא יכול להעלות על הדעת בכלל, ניגע בכמה נקודות. נלמד מדוע יעקב אבינו היה צריך לעבור קצת השפלה במידה מסוימת. תחשוב, יעקב אבינו מגיע לבקש ברכות מאבא שלו, מיצחק, אבל הוא צריך להתחפש? כאילו, למה הוא לא יכול להגיד אבא? <קקק> זה אני. בואו, בואו נשווה שנייה בין עשו אליי. אתה יודע, נראה לי שאני במרצב יותר טוב ממנו, ומגיע לי גם ברכות. לא להתחפש, בגדים, עניינים, מה, מה, למה הוא צריך לעבור את האיסורים האלה? נדבר גם על זה, כי זה חלק מהחיים שלנו. נדבר קצת על כינורות, קצת על כינורות, נראה מה, יערות דבש, רבי נוסן אייבשיץ, עד כמה כינור אמור לסמל משהו עבורנו. ובסופו של דבר, נטפס לאברסט, יחד עם דורון אראל, היהודי הישראלי, זה לא היהודי, הישראלי הראשון שהגיע לאברסט. איך עושים את זה, איך לא, מוטי קופרטי ברדיו, מאיר לבויץ' פה על הדיגיטל, ואנחנו בעזרת השם מתחילים. אז יקיריי, בואו נתחיל עם מה. בואו בוא נדבר על יעקב אבינו. תחשבו על ההרגשה, יש פה דבר שצריך ללמוד אותו לעומק. הרי למה צריך לקחת ברכות במרמה? אז יש מהמקובלים, הרי פעם דיברנו על זה, יש מהמקובלים שרצו להגיד שלמעשה יש פה חזרה על חטא אדם הראשון. מה זאת אומרת? אדם הראשון מגיע בגלגול של יעקב, חווה מגיע בגלגול של רבקה, ואז למעשה... כמו שאדם הראשון שמע בקול חווה וקיבל קללה, נכון? וזיעת הפה חתוכה לחם, זה רק אחת מהקללות, אבל המוות זה גם היה הקללה שנתקללו כולם בעקבות זה. אז פה למעשה רבקה חוזרת כחווה, והפעם היא אומרת לי, יעקב, אתה ת, תשמע בקולי, עליי קללתך בני, זאת אומרת, תסמוך עליי, כמו ששם אני גרמתי לך קללות. פה אני הולך לגרום לך ברכות, וכמו שכל חטא אדם הראשון היה במרמה, היו צריכים לעשות הסוואה, כאילו, אז למעשה עשיו הוא הנחש, ופה הוא צריך להחליף אותו, ולכן הוא ילבש את הבגדים של הנחש כביכול, הוא ילבש את הבגדים של עשיו כדי להיכנס לדמות, ופה יהיה למעשה הנקודה העיקרית, שלפעמים אנחנו לא מבינים חשבונות שמיים, למה זה קורה, למה יעקב אבינו צריך כך או אחרת, יש דברים בחיים שאנחנו לא מבינים. אולי זה יתברר בהמשך. פעם סיפרתי לכם, היום היה אדם שגר לבד, מרוב השעמום, מרוב הבדידות, החליט לקנות בעל חיים. איזה בעל חיים הייתם קונים אם אתם לבד? מה אתם אומרים? אז כלב זה שיעבוד, קצת גדול מדי, אני אין לכם את האמת. כלב זה שיעבוד, לך טייל איתו, לך לכת... תאסוף אחריו את הלכלוך שלו, השערות שלו בכל הבית, ואם הוא לא הכי מחונך, הוא גם עושה עוד דברים בבית. בקיצור, אתה די משועבד ליצור הזה, שאומנם מדידו הטוב של האדם, אבל גם ה... לא יודע מי עבד של מי, במידה מסוימת הרבה פעמים. חתול, קצת ארס קוראים לזה, אתה יודע, לא מתחשב בך מי יודע מה, לא בדיוק סופרו אותך. יש אולי גם חתולים חמודים, אבל יש גם כאלה שפשוט מתעלמים ממך. תביא אוכל וזוז לי מהפריים, מה שנקרא. היהודי שלנו החליט לקנות תוכי, נכון? החליט לקנות תוכי, ולא סתם תוכי, הלך על הליגה תוכי ג'אקו, שמדבר. אתה, זה אטרקציה, תקשיב, הוא מדבר, הוא מחקה אותך, הוא עושה צלילים ברקע של הטלפון, פסוט רמה. הלך, קנה תוכי, יד ראשונה, בעזרת השם שאמור לפטפט, והמוכר אומר לו, הוא דברה, לא הסתיק דבר. טוב, מצוין, מגיע הביתה, ואחרי שבוע, בא לתוכי, חוזר לחנות ואומר למוכר, תקשיב, לא יודע מה קורה, הוא לא, לא זז עם העניינים, הוא לא מדבר, לא רוצים מילה אחת ואז שקניתי אותו. אומר לו בעל החנות, תקשיב, שמת מראה? יש לו מראה בכלוב. הוא אומר, לא ידעתי, צריך מראה? נקנה מראה. הלך, שמנו מראה, אני אומר שלושת הכיוונים, מראות יש. והתוכי לא מדבר. טוב, חוזר לבעל החנות, אחרי שבוע נוסף, תקשיב, תוכי לא מדבר. אומר לו, שמת לו נדנדה? הוא צריך נדנדה, הוא חייב להרגיש על ענף. תקנה לו נדנדה, הוא מרגיש סתם בכלוב, קומד בלי, בלי, בלי שום תעסוקה. קנה לו מראה, קנה לו נדנדה, קנה לו צעצועים, קנה לו דברים מעופפים. כלום. אחרי שלושה שבועות, ואף קצת פחות, בא לתוכי חוזר למוכר עם עיניים אדומות. הוא אומר למוכר, מה קרה? הוא אומר לו, התוכי נפטר, התוכי נפטר. הוא אומר לו, איך זה יכול להיות? תגיד לי, מה, הוא לא אמר שום מילה מאז שקנית אותו? ומה הוא אמר מילה אחת? מה, מה הוא אמר? הוא אמר, אוכל! אוקיי, לפעמים יש לנו הכל ואין לנו כלום. ככה אתה מרגיש. את אומרת לעצמך, מה רע לי בחיים? יש לי עבודה, יש לי ילדים, יש לי בית, יש לי גם בעל, אבל לא טוב לי הרב. משהו חסר מבפנים, וזה חלק מהחיים, זה לא הנושא שלנו, רק בואו נגדיר את זה ככה. האנשים המאושרים בחיים, לא שיש להם הכל טוב, לא שיש להם כל טוב, אבל הם עושים מכל דבר משהו טוב. שימו לב טוב. האנשים המאושרים בחיים, לא שיש להם הכל טוב, אבל מכל דבר הם מוציאים משהו טוב. וזו העבודה שלנו. העבודה שלנו לחפש בכל דבר משהו טוב. גם בדברים לא טובים, בתקופות לא טובות, יש פה משהו טוב, וזו העבודה שלנו. כי זה יגרום לנו לפחות הרגשה שאחרי לא סתם מבוזבזים, שלא סתם אני עובר את התקופה הקשה הזאת, יש במשהו הלא טוב הזה משהו טוב, ואנחנו נחפש אותו, ואנחנו נמצא אותו בעזרת השם. ולכן, בואו תגידו לי אתם, מה היה טוב בזה שעכשיו יעקב אבינו צריך לעבור השפלה, הוא צריך לבוא לאבא שלו להתחפש? זו הרגשה נוראית, יעקב הוא איש אמת, נו מה, הוא צריך להתחפש, הוא צריך לשקר, זו הרגשה, הוא לא ילד קטן, זו הרגשה מאוד קשה. הוא בכל זאת עושה את זה, למה? אומר הארץ צבי, אני מצטט לכם, תראו מה הוא כותב, למה יעקב אבינו היה צריך לעבור את כל ההשפלה הזאת, כי אני חוזר, בכל דבר יש משהו טוב. הוא אומר כך, הוא מביא את זה בשם דרשות הרן. דיאדור אומר, שאין לך מעלה כענווה ושפלות רוח. <מת> בואו נותן כותרת. שהכותרת היא, היא, היא לא קלה, היא לא קלה, אבל הדרגה הגבוהה ביותר, אין לך מעלה כענווה ושפלות רוח. ענווה ביהדות זה לא השפלה, זה לא שאני אפס אפסים, או יכול להיות שאני משה רבנו, בסדר? אבל אני מחזיק מעצמי. כלום, זאת אומרת, אני מבין שכל מה שיש לי זה הכל מתנות מהקדוש ברוך הוא. אני מבין שאני נוסע ברכב של מיליון דולר, אבל זה לא אומר עליי כלום. אני עדיין אותו בן אדם, בסדר, יש לי רכב מיליון דולר. לא לי, בסדר, בואו תירגעו. גם אם היה לי מיליון דולר לא הייתי קונה מה שנקרא רכב מיליון דולר, חבל על העיניים של האנשים, עם העין הרע. וסתם מותרות, יקרה עם מותרות, שים את הכסף וזה דברים יותר חשובים, אבל ענייננו, אין לך מעלה, הוא כותב, כענבה ושפלות הרוח. ואני את דקה ואת שפל רוח, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא שפל ברך, אני נמצא דווקא עם אלה שכביכול תפילה לעני, כי יעטוף. ואז הוא אומר, לכן, אין לך זמן מסוגל לברכות כאותה שעה. אם אתה מרגיש בתחתית, אם את מרגישה גורפת ביבים, זה שעה המסוגלת ביותר לברכות, כאותה שעה שיעקב אבינו ראה כי יצחק אוהב את עשיו יותר ממנו. איך זה נתפס, תחשבו את יעקב, הוא מתאמץ, צדיק, לומד לא תורה, עושה את כל מה שצריך לעשות. ואח שלו, הוא מכיר אותו, זה לא שהוא לא מכיר אותו, עבריין, חמש עבירות, דברים נוראים הבן אדם הזה עושה, דברים נוראים. איך אבא מעדיף אותו, כאילו מה, מה, למה? אז אחת השאלות שהרבה הורים שואלים, שכשיש ילד שיורד קצת מהדרך, ופתאום נותנים לו כל מיני דברים שילדים אחרים לא נותנים. והילדים אחרים יכולים לשאול, למה לא אתה מאפשר אבא? למה לא מותר כך וכך ולנו לא? וזו הרגשה שכאילו מה, מה אבא מעדיף, או אמא מעדיפה את, את הילד הבעייתי יותר מאיתנו? אנחנו מתאמצים, אנחנו לומדים תורה, אנחנו משקיעים, כאילו, גם לנו קשה, גם לנו קשה. והוא כאילו, יאללה, אז למה? זו הרגשה לא הכי נעימה. אז כרגע אנחנו לטובת הילדים הצדיקים, שיעקב אבינו מגלם כביכול את, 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 את זהותם, ויעקב אבינו מרגיש קשה מאוד שיצחק אוהב את עשו יותר. ורוצה לא רק לאהוב אותו, אלא גם רוצה לברך את עשיו, ולא אותו. תחשוב, יעקור, יצחק אבינו לא רואה כבר אדם מבוגר, והוא רוצה עכשיו לברך את אחד הילדים, והוא אומר לעשיו לבוא. מה איתי? כל אחד רוצה ברכות. היית רוצה ברכה מיצחק אבינו? ברור. יופי. וגם מן השמיים לא מנעו את יצחק מזה, יצחק נביא. כאילו, איפה אלוקים פה? שיגלה לו בדיוק מי זה הילד הזה. מה אנחנו פה, על מה אנחנו מתעלמים? אוקיי. ועל זה היה לו לב נשבר ונדכה. מאין כמוהו. אין כמוהו, הלב של יעקב אבינו היה כאילו, אה, אני לא יכול יותר. זהו, אני באשפתות, אני שבור ורצוץ. יופי, מצוין. כי חשב את עצמו גרוע מעשיו, ככה הוא כותב, הוא חשב את עצמו גרוע מעשיו, ועל כן הוא אומר, היה אז מוכשר ביותר לקבל הערת הקודש של הברכות. הבנתם? זאת אומרת, קודם כל, כדי ליצור כלי. נקבל ברכה, כדי לקבל שפע, אתה צריך לרוקן את תקלי כביכול. אם אתה מרגיש מלא, ברוך השם, אני מסודר בחיים. אז למה שברכות יחולו עליך? אתה כבר, אתה כבר מלא, אין מקום מה שנקרא לשום ברכה, אתה בלי עין הרע, מסודר בחיים. אבל ברגע שאתה בא, ברגע שאת מרגישה שדורכים, משפילים, אנחנו לא מבקשים את זה, אבל אם כבר קורה, או בואו נגדיר את זה יותר מדויק, משמיים מגלגלים, שכך קורה לנו, אדרבה. הוא אז מוכשר ביותר לקבל הערת הקודש של הברכות. אבל אם הוא היה יוצא עם הרגשה, הוא לא היה מתחפש. יצחק היה מברך אותו באמת, אז הוא היה מרגיש עוד יותר השפלה. כאילו, הוא היה מרגיש, סליחה, הוא היה מרגיש יותר טוב. תשמע, ברכו אותי, יצחק ברך אותי, אני מסודר לחיים. זהו, אני מסודר. יצחק אבינו ברך אותי, אני מסודר, ברך אותי. עכשיו ברכות אפילו לעולם הזה. תקשיב, תירוש, דגה, אני אתן לך אלוקים. שי! תקשיב, אני מסודר. לא. אחרי זה, אחר כך הוא אומר, אחר הברכות, היה אפשר לו להיות נשבר ונדכה בתכלית. למה? כי הרי הוא יודע שלא באמת יצחק רצה לברך אותו. אז גם אחרי הברכות, הוא לא הרגיש על הסוס, הוא עדיין הרגיש חמיצות כזאת. לכן, היה גם סייעתא דשמע שהברכות התקיימו, בעזרת השם. לכן הנקודה הראשונה עבורנו, יקיריי, היא העובדה שהאנשים המאושרים מצליחים למצוא דבר טוב. בכל מצב, לא שיש להם הכל טוב, אלא הם מוצאים טוב, יפה. מישהו פעם <laughs> לימד אותי שיר, והשיר הזה הלך ככה, הכל לטובה. הכל לטובה. עכשיו, מי שלא רואה אותי, אז אני מדגים פה, מה שנקרא, זה הולך פה עם תנועות ידיים. אז ככה הוא נראה לי איזה שיר שהוא שר לעצמו כל הזמן. עושה מהידיים תנועות מעגליות, מעגליות. הכל לטובה, ואז הוא עושה כזה כמו לייק כזה עם האגודל. הכל לטובה, הכל לטובה, גם אם נראה רע. פה הוא מצביע על העיניים, ואז כאילו את האגודלים למטה. גם אם נראה רע. הכל לטובה. הוא אומר הרב, אני הייתי שר את זה כל הזמן, זה השיר שלי. הכל לטובה, הכל לטובה, גם אם נראה רע, הכל לטובה. כלכם אתם יודעים שתקופות קשות, יקיריי. בואו ניתן שלוש נקודות לגבי סבל. קודם כל, סבל זה חלק מהחיים. קחו את זה כידיעה. זה לא טעות במערכת, זה לא פאנצ'ר בגלגל. אולי זה כן, אבל הכוונה היא שלצורך העניין זו הכוונה מלמעלה, עם השגחה פרטית, עם מטרה. כל סבל שאנחנו עוברים הוא לא אקראי, זה לא טעות, זה לא סתם השוטר תפס אותך, כאילו, היה למה דווקא אותי? יש פה השגחה מלמעלה, ובואו נגדיר כך. מחקרים מצאו שאם אדם יעבור סבל גדול מדי, זה יכול לרסק אותו, פיזית, אבל גם נפשית. זאת אומרת, אם אדם יעבור סבל קשה מדי, הוא יישבר. אם הוא יעבור סבל נמוך מדי, זאת אומרת, כמות מועטה מדי של סבל, הסבל לא ישנה אותו. אם סתם יגרד לך עכשיו בראש, אתה לא תשתנה בעקבות זה. זאת אומרת, על מנת שהסבל יעשה את העבודה שלו, נגדיר את זה ככה במידה מסוימת, שנוכל לגדול ממנו, שנוכל לקיים את מה שלא הורג אותך, מחשל אותך, זאת אומרת, שנצא אחרת. לפני ואחרי הסבל, אז אנחנו צריכים את המינון המדויק. פה נכנסת היהדות בשיא העוצמה. כי המינון של הסבל שאדם עובר, תחילתו, ואני מדגיש, תחילתו מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, המנה הראשונית, ואני מדגיש הראשונית, תכף אני אסביר למה אני אומר ככה, המנה הראשונית, האירוע הראשוני, הוא נקבע בצורה מדויקת. על ידי המעבדה, להבדיל, אבל המעבדה הטובה ביותר בעולם, מבית מדרשו של בורא עולם. כי אתה יכול להגיד לי, אם בני אדם ייצרו איזושהי תרופה, חיסון לקורונה, תרופה, לא יודע מה, יש תמיד את אלה שיגידו, תשמע, זה יותר מדי, זה פחות מדי, אתה רואה לבד שהם מחליטים פתאום שהחיסון השני לא מספיק טוב, צריך בוסטר, מה בוסטר, וכל פעמים הם משנים, אין לי בעיה, שהם הם, הם משתפרים עם הזמן, נהדר, זה טוב, אבל אצל בורא עולם, חס ושלום. אין להשתפר עם הזמן, חס ושלום. הכל מדויק ברמה הגבוהה ביותר, כידוע, בשם הרב שך, זכר צדיק גדול לברכה, אחרי שהוא אושפז בבית החולים. <tot> עם בעיה לבבית, והרופא שמטפל בו, אומר לו, כבוד הרב, באמת, נהניתי לטפל ברב, אז הרב נפרד ממנו, והוא אומר לו, תגיד לי, כבוד הרופא, יש לך מכונית, רכב? אומר, ברור. אומר, האם זה אותו רכב שהיה לך לפני חמש שנים? <laughs> לא רק לפני חמש שנים הרב, גם לפני שנתיים זה לא אותו רכב, אני כל שנה שנתיים מחליף רכב, אחי, תקשיב, טסלה מה טסלה? אני משדרג, תקשיב. אומר לו לא, הרב, למה אתה משדרג? למה, מה, מה, מה רע ברכב לפני חמש שנים? לא אמרתי לך לפני חמישים שנה, חמש שנים! אומר לו הרב, תקשיב, כנראה אתה לא אוחז בסוגיה של רכבים. כל שנה, אפילו אותו סוג רכב, יש דגם חדש יותר, שוכלל יותר, יפה יותר, חסכוני יותר, וכן הלאה וכן הלאה. אז כל הזמן הרכבים משתדרגים. אומר לו הרב, נפלא. הלב של האדם. אתה מומחה לנושא הזה, לבבות. תגיד לי, האם היה שייך לשפר משהו בלב? אם הרופאים עכשיו היו יוצרים איזושהי מערכת, האם הם יכולים ליצור לב טוב יותר מאשר מה שיש לאדם? הרופאים אמרו, ברור שלא. גם אם אנחנו נעשה משהו דומה ללב, זה יהיה לא רק, לא יודע מה, אפס אחוז ממה שבאמת הלב מתפקד, אנחנו לא יכולים לעשות, אנחנו לא יכולים, לכן אתה רואה שאנחנו, אם עושים, עושים השתלת לב, תבנו, תפתח מפעל לבבות. תפתח מפעל, ויש לכם את כל הטכנולוגיה שבעולם, כל הכסף שבעולם. תיצרו מפעל לבבות, חבר'ה. מפעל כליות, מפעל ריאות, למה צריך השתלות מאנשים? תחשבו, אתם כאלה גאונים, כאלה מפותחים, כאלה הם יכולות. תיצרו, חבר'ה! לא, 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 בחיים לא. כי אין יותר טוב ממה שהמקור, שאלוקים ברא את האדם. אני חוזר לעניין שלנו. סבל בא במינון הכי מדויק מבורא עולם. אבל אני מדגיש, הסבל התחלתי. למה אני כמובן חוזר על זה, סבל התחלתי? כי יקיריי, יש נוסחה שאומרת כך. סבל כפול, בואו נקרא לזה ככה, כאב כפול התנגדות שווה סבל. שימו לב טוב, כאב, שזו המנה הראשונה של הסבל, כאב כפול התנגדות, שווה סבל, ואני אסביר למה אני מתכוון. את הנוסחה הזאת נתנה פסיכולוגית בשם קריסטין נף, כאשר היא ראתה דבר מאוד מעניין. כל אחד מאיתנו מתמודד עם איזשהו קושי, סבל, שבורא עולם החליט, נקרא לזה להזריק לו. בואו נמשיל את זה לחץ. חס ושלום, אדם קיבל חץ. <אד> בעצם שהחץ נתקע, אוטומטית טבע האדם זה לנסות להוציא את החץ. מה יקרה לפי דעתכם, תיאורטית, חס ושלום, שלא יקרה לאף אחד מאיתנו, שאם אדם נכנס חץ בגופו, אם הוא ינסה להוציא אותו, האם הוא ייטיב איתו או יהיה רע עם עצמו? ברור שהוא יהיה רע עם עצמו, אבל למה הוא רוצה להוציא אותו? לא. כאשר אתה מקבל כאב כלשהו, אם אתה תתחיל להתנגד, אם אתה תתחיל לריב עם מה שקורה, בדרך כלל אתה רק מגביר את כמות הסבל. וברגע שאתה מגביר את כמות הסבל, זה לא מה שהתכוון בורא עולם. אני חוזר, אנחנו יודעים שהמינון המדויק ביותר, על מנת שהסבל יעשה את העבודה שלו, על מנת שהכאב יעשה את העבודה שלו, רק בורא עולם יודע בדיוק מה את, אתה, כל אחד מאיתנו צריכים. אז אלוקים נותן לו את המנה המדויקת. ואנחנו יודעים שאלוקים מדייק, כמו שאומרת הגמרא, לפום גם לשכנע. לפי הקושי והכוחות של הגמל, זה המסע ששמים עליו, לא יותר ולא פחות, כי רוצים לנצל את האפשרות לגדול באמת. אבל אם אנחנו נוסיף על הסבל ונתחיל לשחק, לשחק, זה, אני משאיר את זה לכם, זה יכול להיות שאלות, למה זה דווקא אני, אוף למה עכשיו, איך אני אסתדר? כל מיני תוספות שאתם מוסיפים, יקיריי, פה אלוקים לא קשור אליי, מה, מה, אני נתתי לכם את האתגר. למה אתם מוסיפים שם למדורה? ברגע שאנחנו מוסיפים שם למדורה, אז ברור שהכאב הולך ומתעצם, כאשר הרעיון של הנוסחה זה כאב כפול, התנגדות. כל פעם שאנחנו מתנגדים לדבר הזה, אז אנחנו בעצם יוצרים סבל גדול יותר, עמוק יותר, ולצערי רב, שנראה לפחות שאנחנו לא יכולים לעמוד בו. אנחנו כן יכולים לעמוד. מה זה קשור לטיפוס על האברסט? זה נלמד אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו בעזרת השם היום לומדים על האנשים המאושרים, שאמרנו שאין להם את הטוב ביותר, אבל הם מוציאים מכל מצב... את הטוב ביותר. זאת אומרת, כל מצב אפשר להפיק ממנו תועלת. לכן למדנו גם מיעקב אבינו, למרות שהוא עבר השפלה, לכאורה, תבין, בא ליצחק, אה, בתחפושת של עשיו אחי, וזה קצת לא נעים, מה אבא מעדיף אותו? מה אבא לא יודע מה? מה אני קורע את עצמי שנים, אני עובד על עצמי, מתגבר. גם אני רוצה לעשות שטויות אולי, גם... אני מדבר על עצמי, כן, לא יעקב אבינו. אבל בכל זאת למדנו בשם הארץ צבי, שזוהי ההכנה, בשם דרשות הרן הוא מביא, שלמעשה זו ההכנה הגדולה ביותר לקבלת שפע וברכות. זאת אומרת שאם אתם בעל כוחכם, נמצאים בא קצת ירודה, קצת מושפלת, קצת דברים לא הולכים. הרב, תחילת שבוע, יום ראשון, הכי קשה, הרב, אוקיי, חלה, חלה, חל. נכון, אבל אדרבה, עכשיו אתם מוכנים לקבל את השפע, תתפללו על זה, תהיו מוכנים לזה, ובמידה וזה מתעכב, זה חלק מהסבל של החיים, ולמדנו שהסבל של החיים יש לו מטרה. אמרנו בהתחלה, לא, לא הזכרנו את זה, את התוכי שלנו שמת כי הוא לא קיבל אוכל, כל אחד מאיתנו צריך אוכל. יש לנו את כל הדברים החיצוניים, מראות, ומנדנדות, ומצילי רעשנים וצלצולים, אין לנו את הדבר האמיתי הפנימי. יהודי רוצה אוכל, אוכל זה אמונה, זו שמחה פנימית, זה ביטחון בהשם, זה לדעת שלחיים שלי יש משמעות. אז חלק מהחיים זה סבל, וגם לסבל יש משמעות. ולכן הסבל יש לו משמעות, אם אני אבין שהוא מעין חיסון שניתן על ידי בורא עולם בלבד, ולכן המידה היא מאוד נכונה, כי למדנו שאם מקבלים מידה גדולה מדי, זה יכול לשבור את הבן אדם, קטנה מדי, לא תעשה את העבודה, המינון הכי נכון, רק אלוקים יודע, אז אני, מרגיש, אני מבין שאנחנו מרגישים שקשה לנו, אבל נביא שזה יוציא את הפוטנציאל בצורה הטובה ביותר, ככה מביא גם יונסן רבי יונסן אייבישיץ, רבי יונסן אייבישיץ מביא על הנושא של כינור, אמרנו, הוא אומר את זה ב... חלק א', סוף פרק ט"ו, על הפסוק בתהילים, תהילים מ"ט, פסוק ה', בכינור חידתי. הוא אומר, מה דוד המלך מזכיר כינור? ואז הוא אומר, כינור, נודע, כי כינור, כאשר ידחק בנימה, יישמע קול. איך כינור מנגן? זה לא תופים, נכון? אתה עם המיתר הזה, עם ה... הקשת הזאת, אתה מעביר על המיתרים. עכשיו, ככל הוא אומר, ככל שיותר האדם דופק באצבעו בנימה ודוחקו, ככל שהוא מפעיל יותר כוח, יותר כזה כואב, אז יש יותר צליל, יותר קול רם. אני זוכר זה לא הכינור, זה גם גיטרה, אז אני לא יודע איזה מה היה אצל דוד המלך, האם זה כינור כזה, או אם זה איזשהו כלי פריטה אחר מצדנו, אבל זה כמו גיטרה, אני זוכר שאני פעם הלכתי לאיזשהו מאורג גיטרה, וביקשתי ממנו שיסביר לי איזשהו פריטה מסוימת. ואז הוא אומר, את, אתה מנגן חלש, פאנגר, אין לך ביטחון, אין לך ביטחון. ברור שאין לי ביטחון. סליחה, מה, אני נגן גיטרה פה? נכון. אז אני הייתי, כאילו, יותר פורט בעדינות, בעדינות. הוא אומר, תן, תן לי באצבע, כאילו, תוריד. אז כמו קינוק, כמו גיטרה, ככל שלוחצים אותו יותר, בלי לקרוע את המיתרים כמובן, אז זה מפיק צליל חזק יותר, עמוק יותר, עוצמתי יותר. ככה אומר רבי יונס אבישיס, גם הבן אדם אומר על דוד המלך שעבר מה שעבר, אבל הוא הבין שככל שאלוקים דוחק בו יותר, ככל שאלוקים פורט עליו מה שנקרא יותר, אז ככה יוצא החוצה, נכון, יותר פוטנציאל, יותר התקדמות, ולפום צועדה, אגרא. אז הגענו לכאב ולסבל שאמרנו, שברגע שיש כאב, וזה כל מיני איסורים שאלוקים נותן, דוגמת חץ שפתאום נשלח על הבן אדם, אוי! כואב, נכון? לא לנסות להילחם איתו, זה לא יעזור. מה כן? בואו נלמד לקבל אותו. לקבל אותו באהבה, לעשות את ההשתדלות שאנחנו יכולים. גם יעקב אבינו מקבל את הגזרה באהבה, יוצא. עכשיו, אין מה לעשות. אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי? איך עכשיו אליפז שודד אותו בדרך? מה יהיה איתו? איך הוא ימצא אישה? מה הולך להיות אותו בדרך? אין לו שום דבר, אוקיי? נכון, אבל אשא עיני על ההרים, מאין יבוא עזרי? והתשובה לכל השאלות האלה זה תשובה אחת, עזרי עם השם עושה שמיים וארץ. כי החיים זה כמו טיפוס על הר. מי יעלה בהר השם? ומי יקום במקום קודשו? לפני שנה בדיוק, אנחנו נפגשנו עם ישראלי יקר בשם דורון אראל. דורון אראל. זכה בתואר, אם אפשר לקרוא לזה זכה, הוא רכש את הצורך הזה, את, את התואר הזה, נקרא, הוא, הוא הרוויח את, את התואר הזה בעמל כפיו, אה, הישראלי הראשון, שהעפיל לפסגת האברסט. הר שגובהו שמונה קילומטרים ו-400 מטר. זאת אומרת, זה הר הגבוה ביותר בעולם, וכידוע, אצל מטפסי ההרים זה הר האטרקטיבי ביותר, הטיפוס הקשה ביותר. נהדר, ויש אנשים שעושים את זה, ויש אנשים שלא עושים את זה. אנחנו שייכים נראה לי לאנשים שלא עושים את זה, ואני חושב ש... לא משנה, לא נ... לא... זה הדרך הנכונה בינינו. עדיף שאנחנו נלמד מאלה שעשו את זה, למה צריך לשבור נכון. ולכן הנקודה העיקרית, הוא ניסה ולא הצליח, הוא עבר עד הרבה. הוא אומר שאני טיפסתי על אחד ההרים מספר שנים לפני כן ונכשלתי, הוא אמר, זה הרמקה לו, לא הצלחתי, זה אחד, חמ, אחד מהחמישה ההרים הגבוהים בעולם. ניסיתי ולא הצלחתי, היו רוחות חזקות מדי, ואנחנו וקבוצה שלמה ירדנו למטה אחרי שארבעה חבר'ה שלנו נהרגו. הוא אמר לי כך, שים לב טוב, זה היה כישלון כואב ביותר בחיי, אבל זה גם היה השיעור החשוב ביותר בחיי. שמתם למינוח? זה היה אומנם הכישלון הגדול בחיי, זה היה לפני שטיפס לאברסט, אבל זה היה השיעור הח החשוב ביותר, כי ממנו למדתי להשתכלל, ללמוד ולהשתדרג עד שביום אחד, במרץ eh, 92, 1992 למניינם, מצלצל עליו חבר מניו זילנד, הם מגבשים קבוצה של 13 איש עם 35 אלף דולר עולה התענוג. תביא לי... בוא, עכשיו אני לא אקשיב. תשלמו לי 35,000 דולר, אני לא עושה את זה, אפילו גם יותר, לא משנה מה. הוא מוכן לשלם על זה, זה חלום חייו. והם מגיעים אחרי שמונה ימים של טיפוס עד לחלק, הבסיס הראשון. עכשיו עומדת בפניהם המשימה לטפס להר. 40 יום של סכנת חיים, של טיפוס משיגנרס, ממש משוגע, זה לא נורמלי. מה אתה עושה? אבל אדם רוצה להרגיש שעשיתי משהו בחיים. אני לא מוותר לעצמי, התכוננתי כל החיים, הוא עש... שהיה בסיירת מטכ"ל, אחרי שלוש שנים, הוא כבר אחרי שלושה ימים, אחרי השחרור הוא טס לשוויץ ללמוד, להשתפר, להשתדרג, והוא מוכן לזה, הוא התכונן לזה כל ימי חייו, והם מתחילים לטפס, עולים ועולים ועולים, בדרך אתה רואה כל מיני שאריות של משלחות שלא הצליחו להגיע לפסגה, בסדר? תראו, אני לא מספר לכם את הסיפור הזה סתם, קחו את זה לחיים שלכם, כל אחד מהם ירצה להגיע לאיזושהי פסגה משמיעה, כל אחד מתאמן שלו הרגשה שאני אגיע ל... אז יקרה כך וכך. ובדרך הולך להיות קשה. בדרך אתה הולך לראות את אנשים שנשרו, כבר אמרו לך, תשמע, עזוב, זה לא בשבילך, תראה מה קרה לנו. והם ממשיכים לטפס. עד שמגיעים לדבר שנקרא רצועת המוות. רצועת המוות, הכוונה היא גובה של משמונה קילומטרים ומעלה. יש רק מספר הרים מצומצם בעולם שמגיע לרצועת המוות. הם הולכים לישון, לאגור כוחות עשר שעות על מנת להתחיל את הטיפוס לפסגה מהלילה. כי הם צריכים להגיע בזריחה, פחות או יותר, למצב הזה. זהו. הוא אומר עכשיו, עכשיו, מבין, אני הולך לישון, אין חמצן כמעט, הגוף כואב, אתה מפחד, אתה מבין שאתה יכול להצליח ואתה יכול ממש לא. עכשיו, כולם אומרים, תקשיב, תנסה, כישלונות נבנים הם הכי הרבה. במקרה הזה... כישלון, אני יכול לדעת לך בחיים. אין הזדמנות שנייה. והם עושים את זה. הם עולים, זה רגע קשה, מטפסים. והשישים מטר האחרונים, זה היה השישים מטר הכי קשים בחיים של והוא מגיע! הוא מגיע ראשון! והוא על פסקת האברסט! והוא היה בטוח, אני ארגיש, וואו! עשיתי את זה! אבל לא. זה היה די מעליב. כאילו, אוקיי. אני פה, חבר'ה. מה עכשיו? מה עכשיו? והוא נותן לי כמה תובנות שהייתי רוצה לשתף אתכם, יקיריי. דבר ראשון, הוא אומר, לא תבין, בואו נגדיר את זה ככה, שהפסגה זה לא סוף הדרך. הבנתם? אתם רוצים משהו בחיים? מה שאתם רוצים להשיג, זה אף פעם לא יהיה סוף הדרך. סוף הדרך זה ב... תבין, בבית הקברות סגולה. זה סוף הדרך, או בהר המלוחות. זה גם לא סוף הדרך, על פי היהדות זה רק... תחילת הדרך, אבל אתה יודע, סוף הדרך של העשייה, נגדיר את זה ככה. לכן, יקיריי, צריך אה, אורך רוח. רוב התאונות, שימו לב טוב, של הטיפוס, ה-80 אחוז מהן, קורות בירידה דווקא. שימו לב טוב. זאת אומרת, אנשים חשבו, זהו, סיימנו, הגענו לפסגה. ואז מגיע רגע סכנה, מה זה קשור אלינו? כל אחד מאיתנו, זה רוצה דיאטה, זה רוצה ללמוד תורה, לא משנה, להבדיל. ברגע שאתה תרגיש, הנה, עשיתי את זה. זה כבר מונח בכיס, הופ, יתחילו הניסיונות, בסדר? ברגע שאתה מרגישה זהו, אני נראה לי, נראה לי, כבר אני מחזיקה בדיאטה יפה, את נופלת. אתה מרגיש שהתגברתי על איזה תאווה מסוימת, התגברתי על הכעס שלי, Oii. פתאום אתה נופל במקומות, מה קרה לי? תזכרו, הפסגה, ההרגשה של הפסגה, זה לא באמת הפסגה, הפסגה זה אחרי 120. דבר נוסף, אורך רוח. אין מה לעשות טיפוס על הר, לוקח זמן, אף אחד לא עושה את זה בקפיצה, ככה זה גם בחיים, כל דבר שתרצו לוקח זמן צריך לדעת, שלהיות מוכנים, הוא קרא לזה, לשלם את המחיר. שמעתם? להיות מוכנים לשלם את המחיר. כל אחד מאיתנו רוצה להצליח. אבל לא כולם היו מוכנים לשלם את המחיר. אז אולי לא בואו נלמד להם זכות, שהם לא ידעו כמה זה יעלה להם, מה שנקרא, אבל זה קשה. תשאלו את ההורים שלכם, תשאלו אנשים סביבכם, עד כמה כדי מי שבאמת הגיע למשהו, כמה הוא השקיע, כמה זמן הוא השקיע, <laughs> וכן הלאה. דבר נוסף, כשאתה תתחיל לטפס, הוא אמר לי, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, כל שריר בגוף שלך, כל עצב מעצביך, יצעק לך, בוא נלך הביתה, חלאס, אין לי כוח. הבנתם? זאת אומרת שלא רק שזה יהיה קשה, גם יעברו לך מחשבות, מה אני צריך את זה בכלל? מה זה השטויות האלה? אז אולי בטיפוס על הרים, אולי עדיף שתקשיב למחשבות האלה. אבל הוא אמר לעצמו, אני ידעתי דבר אחד. עכשיו, כל הקולות האלה אומרים לי, תחזור, תחזור הביתה. אבל אני ידעתי שאם אני אסתובב ואני אחזור הביתה, כבר בצעד הראשון, אני לא אסלח לעצמי בחיים. התחלת, אתה הולך על מהלך. לא בגלל שקשה נשברים. עכשיו אני אומר עוד פעם, לפעמים קושי, בפרט בדברים גשמיים, אמורים לפתוח סימן שאלה. סימן שאלה, אולי מי אמר שאני צריך את זה בכלל? אבל אם זה דבר רוחני, אם זה עבודה על המידות, אם זה לימוד תורה, אם זה זוגיות, אם זה כל דבר שקשור לעבודת השם, אתה תתחרט על זה. אתה תוותר לעצמך עכשיו אולי, אולי אחרי איזו הנאה רגעית כזו או אחרת, לא אכפת לי. חושב של הקלה, זהו, אני חושב שלהקלה, זהו, אני מחוץ למשחק הזה. אבל אחרי זה אתה מאוד תצטער. תהיו חזקים, יקיריי. סבל זה חלק מהחיים. ואם אתה בתקופה שדרכו עליך, אתה הכלי הכי מוכן, עד לקבל את האור של הברכות. כינור, פורטים עליך, אתה זוציא מוזיקה הכי מקסימה שבעולם, יקיריי, מה שנקרא מניו יורק הרחוקה, אני שולח לכם חיבוקים ואיחולים. בינתיים, אנחנו נקליט עוד תוכנית למחר בלי נדר, נתראה ונשתמע מחר, יש לנו אורח מעניין בווידאו. ותודה רבה למוטי קופפה הטכנאי, מאיר לברוויץ', ואנחנו נתראה ונשתמע בעזרת השם בלי נדר, בתוכנית הבאה. כל טוב להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו בעזרת השם היום עם אבינר. אבינר בחור מקסים שבגיל 16 מתחיל כבר, תמיד רצה לשיר, תמיד הבין לי שיש לו כישרון, לאט לאט מתחיל לשכלל אותו. מתחיל לנגן, מתחיל להופיע, אבל פתאום אתה נשאב למקום שלא תכננת להישאב אליו, אתה מתחיל להתמודד. עם מה? בוא נשמע ממנו. בואו כתוב אבינר. שלום וברכה, נעים להיות פה, כיף להיות פה. תודה רבה. ברוך השם. תספר קצת, מי זה אבינר? אבינר, בחור שאוהב גבוה, אוהב את עולם הניגון, אוהב לשיר, אוהב לתורה. החיים לקחו אותי למקום כזה, והיום אני, ברוך השם, כזה כותב ממקום של משמעות. ורוצה להעביר את זה הלאה, את כל ה... מה שהבנתי במעט זמן שאני חי, אני בן 23. בוא תספר לי קצת תהליך. תהליך שמתחיל, את... אוקיי, אתה מנגן, אתה מתחיל להתפרנס מזה מה, כן, נגן רחוב, איך זה... כן, כן, זה בדיוק מה שקורה בגיל 17, עד, עד אז כזה, היה לי כמה שנים שאני ממלצר, רובם לצרות, והגעתי לאיזשהו שלב שאמרתי, די, חלאס. אני מהיום, כאילו, יש לי את הכלים, אני כבר מנגן, אז אני אולי יכול להתפרנס מזה. ובאמת נזכרתי שראיתי פעם איזה בחור ב"הבימה" שמנגן ככה על גיטרה, וראיתי שהוא עושה אחלה כסף. כן, okay, ו... שמים כובע, כאילו, ואנשים שמים? כן, כן, כן. וואו. וגם אהבתי את הקונספט שהוא עשה, כי מה שהוא עשה, הוא פשוט הם, שם מוזיקה כזאת יפה ברקע, ופשוט ג'ימג'אם עם הגיטרה. וואו. וזה בדיוק מה שעשיתי, הלכתי לאיזשהו חנות, קניתי מגבר קטן כזה, נטען. Mm -hmm. וניסיתי את מזלי פעם ראשונה, אז באמת בפעם ראשונה שהלכתי זה היה כזה, כולי רעדתי כזה. <laughs> אני יושב <laughs> <laughs> כזה. איך זה נלך עוברים לידך מה, איך... אז <laughs> יש אנשים שכזה עוצרים, שומעים, ויש אנשים שפשוט עוברים או שמים או... <laughs> בהתחלה אז באתחלה, באמת גם לא היה לי כל כך הרבה כוח לשבת יותר משעה או שעה וחצי או משהו כזה, אז גם הפרנסה <laughs> הייתה... אבל כיסא, תכניסי, איך עושים את זה? נביא כיסא יושב. כן, כיסא יושב, מנגן, וככה לאט לאט זה התפתח, ו... פשוט התחלתי גם להשתפר בתור גיטריסט, כאילו, אחרי שעות של נגינה, ו... ו... זה התחיל. מעליב שאף אחד לא מתייחס, או אפשר להסתכל שזה חלק מהדברים? עוד פעם? זה מעליב שאתה יודע, אנשים עוברים נגיד ולא מתייחסים, או... לא, כי אני... ברגע שאני עושה את זה, אני חושב שאני נהנה מזה, אני עושה את זה קודם כל לעצמי, כן, אני כאילו בבועה שלי, אני מנגן ו... ומחוקר את הגיטרה לאורכה ולרוחבה, זה היה מאוד כיף. האמת שהייתי שר בתור ילד, וגם במקהלות של בית ספר וכזה. אחרי זה זה היה בקריוקי עם החבר'ה בשכונה. ואז היו ככה הרבה שנים שפשוט לא, לא ייחסתי לזה כל כך חשיבות. ובאמת, במקום שבו למדתי הייתי בפנימייה, ושם היה מגמת מוזיקה, ופשוט שם הצגתי את עצמי כנגן. כאילו, אני מנגן, אז התחלתי לנגן פסנתר, והייתי מנגן כאילו וזה, ואז אימא שלי הלשינה שאני גם שר. אז, אז המניית מגמה כאילו אמרה, טוב, נו, תראה את הביצועים שלך. ואז באמת שרתי, וכולם מאוד מאוד התלהבו. וואו. ואני כזה אמרתי, אוקיי, טוב, סבבה, אוקיי. ו... ואז המקום באמת של השירה גם התפתח. על מה קורה פתאום שמשבש את הדברים? שמה? מה קרה פתאום שהשתבשו הדברים? זאת אומרת, ואז נכנסת לאיזושהי התמודדות אישית. אוקיי, התמודדות אישית. אז ההתמודדות האישית שלי הייתה, אני חושב, לאורך כל החיים, מאז שאני ילד ותקופת הנערות, בעצם הייתי דתי, נולדתי למשפחה דתית, דתייה, ופשוט המקום שבו התחנכתי והכל, תמיד הרגשתי שזה איזושהי כפייה, וגם לא הבנתי מה זה כפייה, כאילו אתה חייב לקום, אתה חייב להניח תפילין, okay. ואם לא, אז יש לזה השלכות, וגם לא הבנתי אף פעם את כל, ה... את כל הקטע הזה, את הסוד שמאחורי הדברים, כאילו למה? Okay. את כל הלמה לא הבנתי, ומה שגרם לי פשוט לשחרר מזה, וגם באמת לחפש חוויות יותר חזקות, יותר קיצוניות. Mm -hmm. אז באמת בגיל 13-14 כבר נחשפתי לכל מיני סוגים של סמים, wow. ובגיל 17 זה כבר היה כזה מסיבות טבע, ונחשפתי לסם שקוראים לו LSD, שממש כאילו פתח אותי כביכול mm -hmm. לעולם, ופתאום ראיתי דברים, ושמעתי דברים, והרגשתי דברים. ויכולתי פתאום להרגיש את נוכחות הבורא אמ�, בצורה מאוד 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 חזקה ומוחשית, וגם הרגשתי איך, איך, ש, איך שהבחירה היא כל כך אמ�, חזקה, כאילו אנחנו כל הזמן בוחרים בין כן ללא, בין האם לעשות או לא לעשות, וגם הרגשתי שיש לזה משמעות. עכשיו, אחרי תקופה שכבר הייתי עושה את זה, ממש, אז כשלא הייתי עושה את זה, ראיתי, פתאום ראיתי שחור. המציאות הייתה שחורה בעיניי, ו... אז אם אתה, אוקיי, אני מתחיל לעשות את זה עכשיו. והבנתי שאני מחפש, כן, אני מחפש את כל החוכמה והאור הזה שקיים בעולם, אבל עם כלים. אמיתיים, לא משהו... אמיתיים, אמיתיים, רוצה, כן, רוצה לדעת באמת מה קורה פה. עשה גם רע? עשה גם רע, כן, עשה רע. עשה תחושות פחות טובות, ויותר קושי ליהנות מהחיים. באמת. כשאתה מתרגל לאיזה משהו לא אמיתי, מה שנקרא, אז קשה לך ליהנות מהיום-יום של החיים? כן, אתה? כן, כן. אתה כל הזמן חווה את האקסטרים, ואתה מחפש את האקסטרים, ומחפש משהו היאר והיאר והיאר, וזה אף פעם לא מספיק כשזה mm -hmm. קשור בחומר. Mm -hmm. ובאמת באותה תקופה היה לי חבר מאוד טוב, זיכרונו לברכה, שלמה, קוראים לו שלמה, שלמה אפרים בן מרים, mm -hmm. שהוא היה מדריך בפנימיה שבה למדתי, והיה לו גם אולפן ביתי. אז חוץ מזה שהוא לקח אותי ככה תחת חסותו והיה מלמד אותי פנימיות וקבלה, ממש מההתחלה, ממש, ממש מהבייסיק, על מה זה mm -hmm. רצון, ומה זה כלי, ומה זה אור, וממש מההתחלה עד לשלבים הכי מתקדמים בחוכמת הקבלה, mm -hmm. שזה ממש כאילו פתח לי, נתן לי המון המון מזור. שלא הכרת. כן. לא הכרתי את היהדות שלנו ככה, לא, לא, לא הבנתי כמה זה קשור למצוות המעשיות שאנחנו עושים גם. Okay. אז המפגש איתו נתן לי הרבה, ובאמת מאז התחיל איזשהו סוג של חזרה בתשובה, חזרה אל השם מהמקום שלי, ולדבר עם השם. איך צריך להפסיק? ברגע שאתה מתרגל לאיזשהו דבר מסוים, זו נוחות מסוימת כביכול, זה קיצור דרך לדברים אחרים. קשה להפסיק עם זה, איך הצלחת להפסיק עם כל העישונים, כל הסנכונות האלה? אני חושב ש... פשוט כשהבנתי שהחיים יותר, יותר מעניינים ואנרגטיים. Mm -hmm. הם יותר מעניינים ואנרגטיים, בצורה וגם הטבעית בצורה, שלהם. בצורה, בצורה הטבעית שלהם mm -hmm. יש משהו מאוד פיור, מאוד טהור ב, ב, באנרגיה הזאת, השמחה, בחיים עצמם. Okay. יש בחיים עצמם משהו מאוד, מאוד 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 נעים ויפה, שבאמת לפעמים קשה להגיע אליו, אבל הבנתי שבטוח אין את זה בסמים, כי זה, ההפך, זה רק מרחיק אותי. ש... Wow. <אז, אז יום אחד הפסקת פשוט? <אז>, אז יום אחד הפסקתי, היה לי אחרי איזו תקופה של ארוכה, ממש עד לא מזמן, של עישונים, שברוך השם גם את זה הפסקנו. וזה כל הזמן ברוך השם. היום אני מרגיש ממש במקום הרבה יותר טוב, אני מרגיש שהשיח, שה והלימוד תורה, והמוזיקה עצמה, שזה בכלל להתעסק בניגון, <אז> שגם אחרי זה בדיעבד הבנתי שעולם הניגון זה, על פי קבלה, זה המקום הכי גבוה שיש, <אז> הטעמים. נו, טעמים, תגין, נקודות, טעמים. אז הניגון הוא גבוה מעל כולם. ובאמת גם חוויתי את זה הרבה פעמים בחיים, שהוא מגשר על הפער בין אנשים, שהוא נותן לאנשים פתאום להסתכל אחד על השני בצורה אחרת. זאת אומרת, אני יכול להיות לידים עם מישהו שהוא יכול לחשוב אחרת ממני לגמרי, אבל השניים נהנים מאותו שיר. שזה פלא, כי אני ואתה לא נהנה מאותם דברים סתם ככה ביום יום. אבל דווקא במוזיקה ובשירים ובניגון, אז... יש בזה משהו מאוד מאוד מחבר. אז מה, אתה גם כותב, יוצר, איך אתה עושה? מה אתה עושה עם המוזיקה? אז אני כותב, אני עוצר, היה לי אה, די מהלך עם כל מה שקשור למוזיקה בחיים. אה, המקום הראשון שנחשפתי ליצירה של מוזיקה, שזה משהו שנשכח ממני, אבל נזכרתי בזה לא מזמן, שבאמת בגיל אה, 13-14 היה לי מחשב כזה נייד בבית, ואז הורדתי כזה תוכנה של די-ג'יי. Mm -hmm. והייתי פשוט ממקסס כזה. מוצא שתי, שתי דברים שהם לאו דווקא קשורים אחד לשני, ואיך אני מחבר ביניהם, ואיך אני מעביר ביניהם, וכל העניין של המקסוסים, הם אקסס שתי דברים שהם שונים אחד מהשני, וביחד זה משהו שהתעסקתי בו. אחרי זה באמת שהגעתי לפנימייה שבה למדתי, אז היה שם מגמת מוזיקה באמת, ושם התחלתי ללמוד על פסנתר, גיטרה, ו... איזה טיפ היית נותן לבחורים צעירים שרוצים להתפתח במוזיקה והם לא... לא יודעים איך, איך, מה, יש לי כישרון, אין לי כישרון, מה, זה בא עם הזמן, אז אפשר ללמוד את זה, או, שזה, או שיש לך את זה או שאין לך את זה. אני חושב שמי שיש לו רצון, אז שום דבר לא יכול לעמוד. אני, היה לי רצון, זה מה שהיה לי. לא ידעתי לנגן על, על פסנתר, זה לא היה לי קל בכלל. Mm -hmm. הייתי יושב כל ערב ארבע שעות, ועל הגיטרה גם בכלל לא היה קל, אני זוכר בתור התחלה. אבל פשוט הרצון הוא הכי חזק שיש. אז אם יש לך או לך רצון באמת לעשות את זה, זה כל מה שצריך. בלי קשר, אתה רואה, אנשים שעוברים ליד נגן רחוב, מה היית אומר לאנשים שעוברים לידו? וואלה, זרקו לו כמה שקלים, הוא עושה דבר יפה. תעמדו גם תשמעו, יש רק תיתנו. זאת אומרת, ההנאה היא... הוא תכף עושה את הכסף או הוא רוצה גם את היחס, את המילה טובה אולי אפילו? אפשר גם, מילה טובה ויחס. אני חושב שהרבה אנשים באמת ש... ש... שניגשים אליי ומדברים איתי, אני קולט כמה שאני נותן להם בחיוך mm. פתאום שאני נותן להם. כאילו, סתם אמצע היום, אני מנגן, מישהו מחייך אליך, מישהו אומר לך בוקר טוב, בדרך כלל גם זה, זה שעות הבוקר, mm. אנשים עובדים, אז הרבה הרבה דווקא מבוגרות, קשישות כאילו עוברות, או ילדים מאוד קטנים, או, או אנשים בודדים, כל מיני אנשים mm. עוברים שם, אבל גם כל מיני אנשים, אני שם לב שבאמת אין להם כל כך, אולי אנשים בחיים, או לא יודע מה, אתה רואה שיש להם איזושהי עצבות עמוקה. Mm. ו... ואתה נותן להם את הבוקר טוב הזה, את החיוך, אתה מרגיש את זה עליהם. איזה מקומות היית בארץ? איפה התיישבת וניגנת? בפעם הראשונה? בכלל, באופן כללי. בכלל באופן כללי, בתקופה האחרונה הייתי יושב, מתיישב בחולון. בחולון יש שם איזה ספוט, יושב, מנגן. מה, אז אתה באמצע הרחוב כאילו? כן, מקום שדי יומי אדם, וברוך השם. נפגשתם עוד נגד לרחוב? כאילו, יש איזה קליקה כזאת? כן, האמת, כן, האמת שלאחרונה <laughs> הוצאתי אלבום. Uh -huh. והאלבום מתחיל בשיר ש... שמנגן שם הוא חבר עם בנג'ו. אותו הכרתי ברחוב. וואו. Wow. כן, הכר... הכרתי אותו בכפר סבא, הוא גם היה מנגן שם נגן רחוב. ועשיתי אותו סשן, וזה היה מבחינתי ממש סגירת מעגל נפלאה mm -hmm. להביא אותו לשם. מה המקום הכי הזוי שהיית? המקום הכי הזוי שהייתי, <laughs> <שאני> מבחינת <laughs> לנגן ברחוב. אנחנו <laughs> הולכים mm -hmm. על בטוח מלכתחילה, <laughs> אתה אומר. כן, אני חושב שתמיד חיפשתי איזשהו מקום. אה, האמת שמקום הזוי, אני אגיד לך מה. בתל אביב, הייתה תקופה שהייתי גר שם, איזה שנה וחצי, ו... וכל מקום שניגנתי, היו כאילו, היה מגיע פתאום איזה פקח וזה, הוא אומר, אין, אי אני אפשר פה, תלך. ו... <laughs> אז מה עשיתי? כאילו, היה לי איזה רעיון, היה לי איזה רעיון שהוא באמת עבד. והלכתי, פשוט ניגנתי בכניסה לירייה. אמרתי לעצמי, אם אני אעמוד בכניסה לירייה, אף אחד לא יגיד לי מילה, כי בטוח יחשבו שיש לי איזשהו אישור, כאילו, משהו. כן, מעניין. כן. אז זה אולי מעניין, כן. יפה, עכשיו סתם ככה, אתה שיר, אלבום שהוצאת. איזה שיר אתה היית רוצה לשיר לנו ככה? איזה שיר מעניין אותך? יש איזשהו שיר שהוא דווקא... זה אלבום שמכיל 11 שירים, זה שיר שכתבתי אותו יחסית בסוף, שכל השירים כבר היו מוכנים, והתאהבתי בו, התאהבתי בשיר הזה. אתה פשוט יושב וכותב, איך זה עובד? כן, אני בדרך כלל כותב, קודם כל, ואז שם את זה על לחן. זה בדרך כלל המהלך <ע> שלי. <ע> <ע> לפעמים, אם אני עושה מוזיקה במחשב, אז אני קודם כל מתחיל עם איזשהו ביט או מוזיקה מסוימת. ואז פתאום באה השראה למילים. אוקיי. Mm -hmm, mm -hmm. גם זה קורה. אז איזה שיר היית רוצה לשיר? נשמה טהורה. זה שיר שמה? זה, זה שיר ש... כשכתבת אותו, מה, מה עבר לך בראש? אה, הנשמה... כשאני או שומע אותו, מה צריך לעבור לי בראש? כשאתה שומע אותו, אתה חושב באמת על הנשמה שהיא... אה, יש שם איזה משפט, נשמה טהורה, אה, כלוא, אה, כלואה בגוף ומחשבות על העתיד. אה. שהנשמה שה, יש לה... יש לה התנהגות משלה, היא לא באמת okay. מתחשבת ב, ב, בחומר. Mm -hmm. היא לא מתחשבת בגוף, היא לא מתחשבת במחשבות, יש לה רצונות משלה, היא עצמאית. Okay. ו... וזה על זה, שהיא עצם נפרד קצת. Mm -hmm. ככה אני חווה אותה. זו נשימה טהורה, בוא נשמע את זה. יאללה. נשמה טהורה, מרגישה שהשתתקה, מנסה להתגבר על הפחדות ומריבה כלואה, בטלו עשוי מזכוכית ודם, רוצה לקום מהאפר ולגלות עולם. המלחמות עושות לה כאבים בבטן, הדעות מרחיקות אותה בעוד מאה קילומטר, אין לה לא אינטרס ואין לאן לנוס. נשמה טהורה, לא רוצה לרוץ לא רוצה לרוץ. אלף גיבורים לא יכבשו יופייך, את נקייה רק מעצם היותך אלף מחסומים. לא יכולים עלייך, את מקיימת ונותנת חיים לאוהבייך. Okay. נשמה טהורה, מלוכלכת משנאה, זה כבר שנים שמנסה להתנקות מרדיפה כלואה בגוף ומחשבות על העתיד. רוצה בטוב להיות, כי ההווה הוא לא מפחיד ואין לה טעם, להישאר לבד. היא מתפללת בכל בוקר שנחזיק יד ביד, וזה לא אחת האם שמרחיקים אותה, זה כשהלב עטור אל אלו שחיים בעולם שלה, כן בעולם שלה, אלו שחיים בעולם שלה, רוצה שיתנקו קצת. שיחיו קצת, שיתנו קצת מעצמם. אלף גיבורים לא יכבשו יופייך, את נקייה רק מעצם היותך, אלף מחסומים. לא יכולים עלייך, את מקיימת ונותנת חיים לאוהבייך. אוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו אז אבינר, מה השאיפות לעתיד? שאיפות לעתיד, באמת לעסוק במוזיקה, לקום בבוקר, לשבת באולפן, ליצור, לכתוב, לעזור לאנשים גם להגשים את עצמם, כאילו, לעשות את זה בשביל אנשים. תודה, אבינר, תודה רבה רבה שאתה צליח, שאתה עושה. שמחה רבה, תודה לכם, תודה לכם. יקירה, אז בואו נסכם. כל אחד מטענות האלה רוצה להרגיש שזה דבר אמיתי, מה שנקרא. כל התחליפים הזולים, אולי תהיה לך הרגשה של כמה דקות או יותר מזה, אבל אחרי זה יש איזשהו חלל שאתה מרגיש ש אבל הוא עושה לך את זה, וחבל, קח את המוזיקה, כן? דבר אחרון, רוצה להגיד תודה רבה לך, תודה רבה לערוץ הידברות, תודה רבה ל לייט Records, שסידרו את הדבר הנפלא הזה, וגם רוצה לתת לך אלבום מתן. וואו, תודה רבה רבה. תודה. אבינר מעט מן הטוב. מעט מן הטוב, ואז תמצא הרבה הרבה טוב. אתה רואה, נגן רחוב, אתם רואים מישהו שמנגן ברחוב, מתאמץ, יושב, חם, קר, הוא מנגן, הוא לא, הוא מנגן כי הוא נהנה מזה, נכון, אבל תכלס... <worshipbird> הוא לא עושה איזה כמי שעמם לו בחיים. תן לו כמה שקלים, הוא עושה מאמץ מאוד גדול מבחינתו, זה יכול לשמח אותו, ואולי אפילו הרבה יותר מאותכם. יש לנו יום מקסין, תודה רבה, נתראה ונשתמע בעזרת השם, מחר. אבינר, תודה רבה. תודה רבה לכם, תודה רבה. להתראות.